בשלוש השנים האחרונות פרצו 4,552 שריפות במבנים מכשל חשמלי. 915 מהן פרצו עקב כשל בארונות חשמל. כל שינוי או תיקון בארון החשמל חייב להתבצע על ידי חשמלאי מוסמך. ארון חשמל מעץ מומלץ להחליף לארון חשמל תקני. אין להכניס חפצים לארון החשמל. מוגש מטעם ענף הסברה והדרכת אוכלוסייה בכבאות והצלה לישראל.